كيهوديم انو مامينين شانو امليون فور اغويم وتسخيم لاوغ את המלאק בשביל תיקון העולם. מה ההבדל בין התפיסה שלנו לנאצים? כמובן שההבדל הוא שאנחנו צודקים והם טועים. אבל יש, האם יש דרך להסביר לגוי המסתכל מבחוץ שיש הבדל בין שתי התפיסות? קודם כל, כיהודים אנו מאמינים שאנו עם עליון ואור לגויים. יש גם הרבה גויים שמאמינים בזה. רואים שאנחנו עם עליון ואור לגויים. בגלל זה, הרבה גויים אוהבים אותנו, ובגלל זה, הרבה גויים שונאים אותנו, כי הם לא רוצים שיהיה אור לגויים. לדוגמה, פרעה, מה אכפת לו מאיתנו? אלא הוא רוצה להיות, לא יודע מה, חושך לגויים, אנחנו אור לגויים. זו הסברה אצל רבותינו שאנטישמיות. אלה אוהבים אור, אלה שונאים אור. כי זה מגביל, זה לא נותן לאדם לפרוק את כל המאוויים המושחתים שלו. עכשיו, מה ההבדל בין עמלק והנאצים? אגב, זה לא רק עמלק. גם שיבת עממים, להרוג אנשים, נשים וטף. לא מחנות השמדה, אלא להרוג. דבר ראשון, אם הם רוצים לעשות איתנו שלום, אנחנו עושים איתם שלום. רמב"ם הלכות מלכים פרק ה', בהתחלה. יהושע בן נון שלח שלוש אגרות, אתם רוצים ללכת, תלכו, אתם רוצים שלום, שלום, אתם רוצים מלחמה, מלחמה. הגרגשי האמין ופינה לאפריקי, גבעון עשו שלום, אומנם שלום מזויף עשו שלום, משל לחמו, לחמנו. אבל אם הם רוצים לעשות שלום, כולל עמלק, אנחנו עושים שלום עם כולם. במיוחד לפי דברי המאירי, בדברי הרמב״ם, שמונה שלוש מלחמות מצווה. עזרת ישראל שיבת עממים, עמלק, עזרת ישראל מיד צר. אומר המאירי, שלושתם זה על ארץ ישראל. שרוצים לחמוס מאיתנו ארץ ישראל. אז יש שלושה סוגי אנשים. שיבת עממים, עמלק, ועמים אחרים, עזרת ישראל מייצר עמלק. ואנחנו תמיד מציעים שלום. ואפשר גם לראות פה בארץ איך אנחנו סובלים מאויבים. סבל רב כל כך של טרור בארץ, בפנים ובגבול, ואנחנו שותקים ומנסים ומנסים. יש אומרים אנחנו מנסים יותר מדי, אבל זה לא הנושא. בוודאי אנחנו מושכים עד הסוף. זה דבר שני. דבר שלישי, הרמב״ם מורה נבוכים מסביר באריכות את
את אמות המידה של העונשים שבתורה, מתוך הנחה יסודית שהם הרתעה. כלומר, אנחנו לא, אין לנו עניין להרוג אף אחד, להכות אף אחד, להניש אף אחד, אלא אנחנו רוצים להרתיע. עוצמת ההרתעה, אומר הרמב״ם, תלויה בארבע גורמים. א', חומרת החטא. ב', תפוצת החטא. אם זה נדיר, עזוב. אם זה נפוץ, צריך. שלוש, קלות ביצוע החטא. אם זה קל לחטוף ולהיעלם, צריך כנגד זה הרתעה גדולה. חמש, ארבע, עוצמת היצרים שמובילים לחטא. ולכן, אני יודע מה, ניאוף, חייב מיטה, כי אפשר לעשות את זה בקלות, כי יש יצר עצום, כי זה נפוץ, כי זה חמור וכן הלאה. אותו דבר עמלק. העמלקי ירצה ללכת למלחמה. אשתו של עמלקי, תגיד לו, אני לא מסכימה. אתה רוצה להרג, זה עניין שלך, אבל גם יהרגו אותי וגם את הילדים. אל תלך. טוב, אשתו אמרה, הוא לא הולך. זה הרתעה. ארבע. עמלק זה הרוע עלי אדמות. את הרוע חייבים להשמיד. איגרת של הרב קוק בסוף מאמרי הראייה על מלחמות, על צדק, על מוסר, מאמר שהוא כתב בזמן הבריטים וכולו, איגרת וצנזורו, הוא אומר שם שאדם צדיק זה לא רק אדם שנותן שיעורים על צדקות, מלביב על צדקות, אלא זה שיש רישות בעולם, לוקח את הנשק, להרוג את הרשע. אחרת הרשע יתפשט בכל העולם. אחרת, אם הוא רק מדבר, באותו הזמן הרשע משתולל, הרשע אומר, אומר, אתה משיך לדבר. בינתיים אנחנו נרשיע. ועמלק, זה הרשע. גם שיבת עממים, זה רשע. ממה שנשאר משיבת עממים, שלא הכרדו את כולם, האם הם גרמו? היו שורפים את הבנים שלהם ואת הבנות בעבודת המולך וכולו. התורה אוסרת עבודת המולך. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ועונש חמור, ורגמו כל עמי הארץ. סימן שהייתה נפוצה אצלנו. ולמדנו אצלם. מה הסברה של עבודת המולך? האל הזה, הוא אל אכזרי, הוא אוהב לרצוח, תן לו מרצונך בן אחד, ואז הוא יעזוב את האחרים. אז זה כדאי. זה הסברה המושחתת. שבעת עממים מושחתים, כמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ כנען, מושחתים בריות, איש מתחתן עם איש, אישה עם אישה, איש עם כמה נשים, אישה עם כמה גברים, מושחתים. אז אם יש עמים מושחתים, צריך לחסל אותם. אם יש נאצים, צריך לחסל אותם. אחרת יחזרו עוד פעם. אם יש חמאס, שהם אנשים מושחתים, צריך לחסל אותם. אין מה לעשות. אחרת אתה חומק מהחיות שלך כלפי כל המין האנושי. מה, מישהו יכול לטעון בעולם שחמאס הם לא אנשים מושחתים? לאט לאט
המידע מתפשט בעולם. בהתחלה האמינו להם, ולא האמינו לנו. עכשיו יצא בארצות הברית מחקר שאסף חומר חודשיים, ומראה איזה רישות, איזה התעללות בנערות, לפני שרצחו אותם. דברים נוראים ואיומים. אז אנשים כאלה, אתה לא יכול לתת להם שיעורים. אתה צריך להרוג אותם. שאלה גדולה, להציע שלום או לא להציע שלום. להציע שלום זה לפני שמלחמה פורצת. אבל אנחנו יודעים שהיא תפרוץ. אחרי שהמלחמה פרצה, לא בטוח אצל הפוסקים שמציעים שלום. אחר כך יחזרו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ולכן, ההבדל הוא פשוט. זה לא, ההבדל הוא שאנחנו צודקים והם טועים. נרשע מלא, והרשע עלינו. יש עוד עמים, חצי עמלקים, רבע. שאלה הבאה. חכים דיין, אנחנו לא מספיק חכמים לדון דיני נפשות, אולי נטעה, טועה בדיני ממונות, בסדר, מתקן, טועה בדיני נפשות זה חכם, אז הם הכריחו אותנו, אבל אנחנו בעצם הסכמנו, הרב קוק כותב על זה, באיגרות י"ח, י"ט, אונס, להתקבל ברצון. אבל מלחמות, הסנהדרין לא ביטל מלחמות. טוב, שאלה הבאה. שאלה חשובה שנשאלת הרבה פעמים. האם תלמיד ישיבה צריך להיות מופנם או חברתי? כמובן, השאלה היא לא רק על תלמיד ישיבה, היא על כל אדם. חברתי, מדבר עם החברים, צוחקים, מבלים, חברתי. מופנם, סגור בעצמו. קודם כל, זה אישי. יש אדם נולד עם אופי מופנם, או שככה הוא חונך, לא משנה. יש אחד, יש אופי מוחצן, אינטרוברט, אקסטרוברט. אדם מוחצן, הוא חייב לשתף אחרים. עם השמחה שלו, עם הצער שלו, וככה זה עוזר לו לשרוד ולהיות מאושר ומאוזן. אדם מופנם, הוא לא אוהב לספר, הוא סודי. הוא פותר את כל הבעיות בתוכו עצמו עם עצמו. יש כאלה, יש כאלה. דאגה בלביש, יסיחנה. מחלוקת. יש אומרים, יסיחנה לאחרים, מוחצן. יש אומרים, יסיח דתו ממנה. מופנם, בפנים. הוא דוחה. אפשר להיות מופנם, אפשר להיות מוחצן. הכל טוב. כמובן. טוב, עוד מעט כמובן. אבל אין לזה קשר עם החברתי. אפשר להיות מוחצן, לא חברתי, ומופנם, חברתי. הוא מעשה במסיבת בני עקיבא. שהיה שם אחד מהחבר'ה, מאוד מוחצן, סיפר בדיחות, הצחיק את כולם, עשה את האווירה. טוב, נגמרה המסיבה,
הלכו, השאירו לבד את הבחורה שהכינה את המסיבה, עם כל הקליפות וכל הכלכלוכים וכל הכוסות מפלסטיק, כל הלכלוך. הלכו. אחד, מופנם, שלא דיבר אף פעם, לא אמר מילה, עזר לה לאסוף את הכל ולסדר בנקות. אז מי חברתי? זה שיצחיק את כולם, או זה שעזר לנקות? מקרה אמיתי בית. אחד אומר, הייתי חילוני, ובעבודה היה מאוד נחמד. אווירה נחמדה, דיברנו, צחקנו, וזה. יום אחד אמרתי, חבר'ה, אתם יכולים להלוות לי 5,000 שקל. איזה 10, חבר'ה, כל אחד 500. תראה, הייתי רוצה, אבל עכשיו, לא. הוא אומר, עשיתי תשובה, נסיתי חרדי. יום אחד אמרתי, חבר'ה, אפשר לקבל הלוואה 20,000 שקל? אף אחד לא הגיב. חזרתי הביתה. אחרי 20 דקות מגיע אחד חרדי, שם לי 20,000 שקל על השולחן, ואומר לו בברכה והולך. אז מי חברתי? הוא? החרדי השתקן? או מי שמצחיק את כל הגדוד? אז לא להתבלבל בזה. חברתי זה מי שעושה טובה, מי שעושה חסד. לפעמים החברתיות זה להקשיב. אתה מופנם, מתחתן עם אישה מוחצנת, שהיא רוצה לספר כל מה שעובר עליה. אם אתה חברתי, תקשיב. אבל תקשיב כשאתה משדר, נו, קצר, קצר, כן, הבנו קצר. מעשה בזוג שבא ליועץ נישואין. מה הבעיה? אמרת האישה, הוא לא מדבר איתי. למה אתה לא מדבר איתה? לא נכון, אני מדבר. אפילו הבוקר דיברתי. אמרתי לה, הכנת סנדוויץ' ליוסי? זהו, הוא דיבר. הוא חושב שנקרא לדבר. הוא מעשה באישה שחוזרת הביתה ואומרת לבעלה, אני לא מרגישה טוב, כואב לי הראש. פה בארון יש אספירין. מטומטם. היא רצה לדבר איתו. אישה חוזרת הביתה. היום מכרתי לעבודה וצעקו עליי. אז מכרתי אצלי יותר מוקדם. אידיוט ודופלם. היא יודעת שיש אספירין. היא יודעת שהיא לא זה. הוא לא מדבר. פעם ראיתי שיר באנגלית, ששכחתי כמובן כל המילים, חוץ משתי הראשונות. Just listen. רק תקשיב. אל תיתן לי עצות, אל תיתן לי הסברים, רק תקשיב. אז גם מי שמופנם ויש אדם מוחסן, אז הוא מקשיב. יום אחד קיבלתי אס-אמס מבחורה. עניתי, אבל הרגשתי מצוקה. הוספתי, מתי נדבר? שלחה לי אס-אמס. אני לא מסוגלת לדבר. שלחתי, את יכולה לכתוב מכתב? שלחה מכתב, כמובן אין לי סבלנות. נתתי לאשתי. אשתי טלפנה אליה, דיברו 3 שעות, והיא אמרה לאשתי, פעם ראשונה בחיים שמישהו מקשיב לי. אז לפעמים, החברתיות זה לא לדבר. החברתיות זה להקשיב. כי אדם מוחצן, יש לו צורר, דבר כזה. לכן לא להתבלבל. אם תרצו, זה ההבדל בין תנועת נוער, דגם גרמני ודגם אנגלי. הדגם הגרמני הוא נקרא ציפור נוד. שכחתי, איך אומרים אנגלית ציפור נוד? ונדר פוגל. נודדים ביער,
מתגבשים על הדשא, מדברים, צוחקים, מבקרים את כל העולם. אנחנו נתקן את העולם, כי אנחנו הטובים. כמובן, זה כולל לזרוק כל היהודים, זה ונדרפוגל. אחר כך, דגם אנגלי, זה סופי. אמר בדן פאוול, הייתה אז מלחמה בדרום אפריקה. האנגלים נגד הבורים. בורים זה הולנדים. גם הילדים יכולים להיות שותפים במלחמה. כמובן, לא לרוץ עם נשק, אבל כוחות עזר, ולארגן ולסדר ולהביא ולבשל ולעזור. וככה הוא בנה. תנועת הצופים, האידאל, אינו לבלות, אינו לתקן את העולם, אלא למלא. חובתנו לעזור כמה שאפשר. ידוע בצופים, אתה חייב לעשות כל יום מעשה טוב אחד. גם אם אתה בן שש, תעזור לאישה זקנה, לעבור את הכביש וכו'. בארץ תנועת הצופים היא חלשה. והצופים הדתיים הם גם חלשים. אבל זה עניין תנועת הצופים. להועיל. בני עקיבא, בחוץ לארץ, זה היה דגם גרמני. הגלות זה רקוב, נעלה לארץ. עלו לארץ, כבר גמרו את העבודה. אז זה דגם מורכב. חצי גרמני, חצי אנגלי. כלומר, מבלים יחד, החבר'ה צוחקים, אבל גם תמיד יש משימות לעשות. משימות אמיתיות, לפעמים קולטים, לא יודע, עולים לארץ, נוער, עניינים. זה מורכב. גם לעשות דברים אמיתיים טובים, וגם ליהנות יחד. תנועות הנוער, הלא דתיות, זה דגם גרמני. זה רק ליהנות, ליהנות. לפעמים יש אירועים גדולים, כל תנועות הנוער. אתה רואה בני עקיבא, הוא הדין עזרא והוא הדין אריאל, כן? חלום פרעה אחד הוא. זה, אתה רואה, אתה רואה בנחת. אתה רואה, תנועות הנוער החילוניות. הלב שלך נקרא לרסיסים. הריקנות. עד כאן שירת המופנם. במסגרת הלימוד במסכת כתובות אנו נפגשים עם כל מיני מושגים בעניין נשים. האם לומר את המושגים שלא במסגרת הלימוד זה ניבול פה? נכון? פה זה לא ניבול פה, כי זה נצרך. מה נעשה? הרופא, הוא בודק לך, לא יודע, הוא חייב. אבל אם זה סתם, זה ניבול פה. האחות מקנחת את החולה, את הצועה. מצווה גדולה. אדם אחר מתעסק בזה, הוא מגיל אחד. אותו דבר בלימוד, בתורה ובמשנה ובגמרא, מדובר על כל הנושאים שבעולם. אבל זה לא ניבול פה, כי זה נצרך. אני זוכר, כשלמדתי בישיבה, בשיעור א', לא רחוק ממני ישבו שני תלמידים שעלו מאמריקה. יום אחד שמעתי מה שהם אומרים. אחד אמר, בגמרא פה, זה דברים מגעילים. השני אמר, בזה שאנחנו לומדים אותם, אנחנו מנקים אותם. זה חז"ל אמרו על בלעם.
שכחתי, לא זוכר אם זה ברש"י, אצל חז"ל, אצל חז"ל, שמי שקדוש וזרעו קדוש יכול לדבר על הדברים האלה. מי מנה עפר יעקב, וצריך למצוא את הפסוק. מי מנה עפר יעקב? איפה זה? עפר היה לו פה חומש. כך כתוב רובע ישראל. רובע זה כמו מי שמרביע בהמה וכו'. מה? כף? כף ג' חסוד. רואים שהוא לא תלמיד ישיבה קבוע. תלמיד ישיבה אסור לדעת תנ״ך. כף ג' פסוק י'. מי מנה עפר יעקב ומספר רובע ישראל. רביעותיהן, זרע היוצא מן התשמיש שלהם. אפשר לקבל תורה תמימה. כ"ג מילים. אז צריך להיות פה תורה תמימה. כי אני לא זוכר איפה הגמרא. איפה הגמרא? אמרתי לה, אין פה תורה תמימה. אז חז"ל אומרים, מי שקדוש יכול לדבר על הנושאים האלה, מי שלא קדוש לא יכול לדבר על הנושאים האלה. אז הכל תלוי בהקשר. אז בגמרא חייבים ללמוד, וגם בתורה. הוא רצח, וגם הילדים מלמדים תורה מגיל 5. קין הוא רצח, ושכם הוא אנס, כל זה לומדים. אבל זה טהור. ההגדרה היא כזאת, אנחנו עומדים במקום האור, ומסתכלים על החושך, ומדברים על החושך במילים של אור. אז הגמרא, כתובות, ועוד גמרות ופסוקים, מדברים על החושך, אבל מילים של אור. אם לא, ודאי זה ניבול פה, מובא אפילו מסילת ישרים. כולם יודעים מה יקרה, חתן כלה, אבל מי שמדבר על זה, אפילו לא זוכר, נגזר לו 70 שנה, מוחקים לו. תיאוריה תמימה. י' כ' ג' י'. מי מנה רובע ישראל? מלמד שהקדוש ברוך הוא יושב וסופר את רביעותיהם של ישראל, מתי תבוא טיפה שהצדיק נוצר ממנה, ועל דבר זה נסמת עינו של בלעם הרשע. אמר, מי שהוא טהור וקדוש ומשרתיו טהורים וקדושים, יציץ בדבר זה. מיד נסמת עינו. דכתיב נאום הגבר סתום העין. אתה מעז לדבר על הנושאים האלה? אבל מישהו טהור וקדוש ומשרתיו טהורים וקדושים, ודאי הוא יכול. מה אחר כך אמרנו? שכחתי. מה? מסילת ישרים. זה נקרא ניבול פה. תלוי בהקשר.
Levez les mains. Posez ni boulpé. Posez les moutons. Adaprati machiktani. Tov. Atkan. Mizrat Hashem.